קהילה ליד פריז, בבוקר אחרי נס גדול שקרה לעם ישראל, שאויבינו קמו עלינו לחלותינו, בכל דור ודור קמו עלינו לחלותינו וגם בדור הזה. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא הצילנו מידם. ואנחנו אומרים עכשיו, תודה רבה לכל מי שפעל ועשה, ולקהילה פה שהתפללה, ולחיילים שנלחמו. מאחרי הכל, זה אלי וענווהו. אנחנו יודעים שהוא הקדוש ברוך הוא מגן עלינו. וככה אנחנו אומרים במזמור, יושב בסתר. יושב בסתר עליון, בצל שדי התלונן. כשהקדוש ברוך הוא מגן על בן אדם, לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף ימם. אל תפחד ממי שיורה עליך. למה? כי אתה אדוני מחסי, עליון שמת מעונך. אתה ריבונו של עולם, עוטף אותנו, מגן עלינו. ולכן המשמעות היא שצריך להגיד לו תודה. צריך היום לומר מזמור לתודה, ריבונו של עולם, אנחנו לא עיוורים. העולם כולו מסתכל, העולם לא עיוור. אני רוצה לומר לכל הערבים ששומעים אותנו, תדעו לכם, אתם מלחמים, מרימים יד בקדוש ברוך הוא. ומי שמרים יד בקדוש ברוך הוא, לא ינקה. אתם נוגעים בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. תחשבו פעמיים אחרי מה שקרה בלילה הזה. וכך אומר דוד המלך, שכולנו מכבדים אותו, כי בי חשק ואפלטהו, אסגבהו כי ידע שמי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אוהב את עם ישראל, לכן אני מגן עליהם. ולכן גם בעתיד, יקראני ואהנהו, אמו אנוכי בצרה, אחלצהו ואכבדהו. ולא פעם אחת, תמיד ככה, אורך ימים אשביעהו, ואראהו בישועתי. שכל אחד יעשה חשבון נפש אחרי הלילה הזה, אם יתעסק עם הקדוש ברוך הוא. תעמדו בצד של הקדוש ברוך הוא, לא בצד של השטן. השם ימכם.